Ma Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Imloch Leolam Vaeh. Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Imloch Leolam Vaeh. Adonai Hoshi'ana Ana Adonai Hoshi'ana Ana Adonai Hatzlichana Ana Adonai Hatzlichana הרב דוד הלוי. משהו מציירים כאלה. הכיסא של אליהו הנביא זכור לקיום שאותה גידי אמרה כי רבי שאותה אמרה מצוותיך עשיתי. אליהו מנחה בריתי נשך אבניך עמוד על ימיני וסמכי ניסה סלוך היה למרתך ומצא שלל רב. שלום רב לא אביא תורתך ואילם ומכשול. אשרת, נבחר עוד קרב, נשכון חצריך, נשבע בטובתך, קדוש לך לך. הרב דוד רורי, מכובד מהכיסא. הסבא סטנלי אברמס, פרס הסנדיקאות. Really no business for kids. They love admissions.